בלק בן ציפור, מלך מואב, מביט מראש הצוקים על המישור הפרוס למרגלותיו. עם ישראל רב ועצום כחול אשר על שפת הים, חונה בשורות מסודרות במדבר קרוב לגבולו. פחד ויראה ממלאים את לב בלק. מתנה עם ישראל, כי שמע מעשו ישראל לעם האמורי. וישלח בלק בן ציפור, מלך מואב, שליחים אל בלעם בן באור. ואמר לו, כי ידעתי את אשר תברך מבורך, ואשר תאור יואר. וביקש שיגיע אליו לקלל את עם ישראל. בין הרים ושדות, בתוך בית אבן עתיק, יושב בלעם. חכם נביא ומחשף, מכובד במזרח, פניו חרושות קמטים, עיניו רואות מעבר. הם סיפרו לו על דברי בלק מלך מואב. תישארו כאן הלילה, ומה שידבר איתי אלוהים אותו אומר לכם. ויבוא אלוהים אל בלעם, וישמע את הסיבה אשר הגיעו האנשים אליו. ויאמר אלוהים אל בלעם, לא תלך עמהם, לא תאור את העם, כי ברוך הוא. ויקם בלעם בבוקר, ויאמר אל שרי בלק, לכו אל ארצכם, כי מעין אלוהים לתיתי להלוך עמכם. וישלח שוב בלק, שליחים יותר מכובדים הפעם אל בלעם, וינסו לשכנעו להגיע ולקלל את ישראל. ויען בלעם, ויאמר אל עבדי בלק, אם ייתן לי בלק מלוא ביתו, כסף וזהב, לא אוכל לעבור את פי אלוהי, לעשות קטנה או גדולה. ועתה שבו נא בזה גם אתם, הלילה, ואדעה מה יוסף על השן דבר עמי. ויבוא אלוהים אל בלעם לילה, ויאמר לו, אם לקרוא לך באו האנשים, קום לך איתם, ואך את הדבר אשר אדבר אליך, אותו תעשה. בלעם יוצא לדרך בבוקר עם אתונו ושני נעריו. ויחרף אלוהים, כי הולכו, ויתייצב מלאך אלוהים בדרך לשטן לו. ותרא אתון את מלאך אלוהים, ותרבץ תחת בלעם, ויחרף בלעם, ויח אתון במקל. ויפתח אלוהים את פי האתון, ותשאל מה עשיתי לך, כי תכה אותי, בלעם נדהם. המילים לא נתפסות. ויפתחו עיני בלעם, והוא רואה את מלאך אלוהים ניצב מולו, זוהר אדיר מפיץ אור. בלעם קורא ארצה, חרד ונכנע, ויאמר מלאך אדוני אל בלעם, לך עם האנשים, ואפס את הדבר אשר אדבר אליך, אותו תדבר, וילך בלעם עם שרי בלק. וישמע בלק, כי בא בלעם, ויצא לקראתו, וישאל בלק, הלא שלחתי אליך, למה לא באת? ובלעם משיב, הנה באתי, ורק את אשר ישים אלוהים בפי, אותו אדבר. הלילה יורד, קרבנות מוגשים, סעודה נערכת, אך בין הציללים השקט כבד. בבוקר עם אור ראשון עולים שניהם אל במות בעל, ומשם רואה בלעם את קצי העם, כי עם עצום הוא. על ההר נבנה מזבח, קרבנות נשרפים. בלעם עומד על הזבח, ואומר, לבלק את אשר אומר לו אלוהים. וישא משלו, ויאמר, מן ארם ינחני בלק מלך מואב מהרי קדם? לך ארה לי יעקב, ולך זוהמה ישראל. מה אקוב, לא כבו אל, ומה אזעום, לא זעם אלוהים. כי מראש צורים ארנו, ומגבעות אשורנו, הן עם לבדד ישכון, ובגויים לא יתחשב. מי מנה אפר יעקב, ומספר את רובע ישראל, תמות נפשי מות ישרים, ותהיה חריתי כמוהו. ויכעס בלק על בלעם, ואמר לו, הבאתי אותך לקלל את העם, ואתה ברכת אותו. ויאמר לו בלעם אומר, אני לך דברי אלוהים. בנה לך זבח במקום אחר, ואולי משם יגיד לי אלוהים דבר אחר. ויקח אותו בלק אל מקום אחר, וביקש שיקלל את העם משם.
ויקחהו שדי צופים אל ראש הפסגה, ויבן 7 מזבחות, ויעל פעל ועין במזבח. ויאמר אל בלק בלעם, התייצב על עולתך, ואני יגיד לך את אשר אמר לי אלוהים. וישא משלו ויאמר, קום בלק ושמע, האזינה עדי בנו ציפור. לא איש אל וכזב, ובן אדם ויתנחם, ההוא אמר ולא יעשה, ודיבר ולא יקימנה. הנה ברך, לקחתי וברך ולא אשיבנה. לא הביט אבן ביעקב, ולא ראה עמל בישראל. היא אדוני אלוהיו עמו, ותרועת מלך בו. אל, מוציאם ממצרים כתועפות ראם, לא. כי לא נחש ביעקב, ולא קסם בישראל כעת, יאמר ליעקב ולישראל, מה פעל אל. הן עם כלביא יקום, וקרי יתנשא, לא ישכב עד יאכל טרף, ודם חללים ישתה. ביקש בלק שוב על בלעם, ואמר לו, אם לא תקלל את העם ישראל, לפחות אל תברך אותו. ויאמר בלעם אל בלק, את אשר אומר אלי אלוהים אותו, אומר אני לך. בחר מקום אחר, ואולי משם יענה אותך אלוהים אחרת. ויעשה בלק את אשר אמר לו בלעם, והכין המזבח. ויראה בלעם כי טוב בעיני אלוהים לברך את ישראל, וניסה הפעם לא להביט בנחשים. כי אם למדבר, שם את פניו. כי רצה בליבו שלא תהיה ברכה לישראל, ותהיה עליו רוח אלוהים, ויישא את משלו על ישראל. מה טובו אוהליך יעקב, משכנותיך ישראל. כנחלים ניטב, כגנות עלי נהר, כאהלים נטע אלוהים, כארזים עלי מים. יזל מים מדלייו, וזרעו במים רבים, וירום מאגג מלכו, ותינשא מלכותו. אל מוציאו ממצרים כתועפות ראם לו, יאכל גויים צריו, ועצמותיהם יגרם, וחיציו ימחץ. קרא שכב כארי וכלבי, מי יקימנו, מברכך ברוך, ואורך ארור.